אוקיי, וזה הסרט שמסביר על הדמויות. כאילו אם לא ראיתם אותם בשיר, אז אתם יכולים לראות אותם עכשיו, כמובן. זה תור, אני יודע שקראנו לו גם בשיר של האנשים הרגילים תור, זה בגלל שאין לו איש רגיל, הוא פשוט מהחלל, אז יש לו סיפור ממש, כאילו לוקי הוא הרע של האבנג'רס, וכאילו לוקי הוא אח חורג שלו, חורג זה כאילו הוא לא באמת אח שלו. אני לא יודע את זה. כן, אני רק רוצה להגיד את זה, והוא זרק אותו מהחלל וככה לוקי הפך להיות הרע שלו. ועכשיו נסביר את זה על איירון מן זה לא טוב. טוב, איפה עכשיו נסביר על האלק. על כמובן הוא כאילו ברוס באנר, תכף אני אסביר עליו בעוד והוא עשה שיקוי כזה ובטעות הוא שתה אותו והפך לאם מתעצבן, אז הוא הופך לענק כזה. ותראו מה חילקו, אני שנייה אעשה דוגמה עם תור, שהוא יכול להרים באמת אנשים מלגו. אני אראה, הנה, רואים איך הוא עומד? זה בזכות האלק. ועכשיו נעבור לקפטן אמריקה. כן, קפטן אמריקה, הסיפור שלו זה כזה, שהוא קיבל כזה, הוא פעם היה איש רגיל, סתם נער, כזה אחד שלא יודע כלום, טיפש, ואז כזה נתנו לו כזה איזה משהו, איזה שיקוי, והוא הפך לחזק נורא, וכזה, אז כזה, אתם יודעים מה המגן הראשון שלו היה? זה הייתה דלק של מכונית, אבל המגן האמיתי שלו, ואתם לא תאהבו את זה, אבל אני יודע מה זה, כי ראיתי את הסרט, זה מכסה של פח. ונעבור לדמות הבאה. איירון מן. תראו, איירון מן, אני גם יודעת שהסיפור שלו, אבל תראו, הוא יכול לפתוח את המסכה. היי, מה נשמע? הכל בסדר? טוב, זה לא משנה. הסיפור שלו הוא בעצם טוני סטארק, ובעצם הוא כזה הלך עם איזה חבר שלו לניסוי. החבר שלו אמר לו שיש לו משפחה והם מתים, ואז גם החבר שלו והוא בנה חליפה כזאת שקוראים לה איירון מן, וזה האיירון מן הזה. ועכשיו נעבור לאלמנה השחורה. אני לא יודע את הסיפור שלה, אני אבדוק את זה באינטרנט ויגיד לכם את זה במצגת. וגם את הוקאי, אני לא זוכר, הם התחתנו דרך ערב בקומיקס. ועכשיו נראה את ניק פיורי. והם בעצם נטשה והוק. והנה ניק פיורי. ניק פיורי הוא בעצם המפקד של האבנג'רס. הוא קרח. וזה הכל, ונעבור לסרטון הבא.